וואי, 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 כמה בנות, יא אללה, בנות, יא... אתם שיגעתם אותנו! מספיק כבר, די! באמת, אי אפשר איתכם, אתה יוצא עם בחורה, היא כבר מתחילה עם השטויות שלה. איזה מזל אתה, איזה מזל אני, איזה מזל אתה, אני שור, אני ברווז, איך אנחנו מתאימים, יא! נכון, יוצאים יום! תצחיק אותי, אתה סטנדאפי, ספר לי בדיחה. אם הייתי נגר, מה אתה אומרת? קח כיסא, דפוק לי בראש! יוצאים יומיים, תפתיע אותי. מה, אני צ'יקו ודיקו? מה את רוצה? גם לנשים יש מקצועות מפגרים כאלה. שיננית. למה אין שיננן? אין. עכשיו נשים רוצות להיות יותר מדי פמיניסטיות. שמעתי עכשיו בארקיה יש טייסת. באמת, יש טייסת, ובאמת טסתי לאילת 6 שעות טיסה. אתם בטח... לא, זה עוד לא הפאנצ'י, הטמבלים, חכו. שעה טיסה, 5 שעות עד שהיא החנתה. טוט. זה לא יאומן הדבר הזה, באמת. גם יש לנשים, אמרתי לכם, מקצועות כאלה שמארחת בבית קפה. מה זה המקצוע המפגר הזה? כל פעם שאני בא עם חברה שלי, סליחה, כמה אתם? לא, כמה? עכשיו כמה אנחנו? את לא רואה כמה אנחנו? 9,400, כמה? הזמנתם שולחן? מה, תום סנטר? כן, שולחן, ארון, קוננית, ספה, פסגזית לטיולים, תבוא איתנו גם. גומרים לאכול, אין אוכל. לפנות לכם? לא, תשאירי כאן, ניקח הביתה, נשטוף, נחזיר לה. מוחות בחנויות בגדים לא מרגיזות, אתה בא לחנות בגדים, סליחה אדוני, מה אתה מחפש? מה אתה מחפש? עכשיו מה אני מחפש? מה? קוראים לי מרקו, מה תחפש את אמא שלי, אצלך בחנות. בבנות, איפה? יש פה זוג? יש פה זוגות בקהל? הנה אתם, כמה זמן אתם ביחד? 8 חודשים, נשמה, בשנתיים הוא בוגד בך. זה החוק, אני מצטער כפרה. באמת, עכשיו מה ההבדל בין גבר בוגד לאישה? ההבדל הוא מאוד פשוט, תראו, גבר בוגד הולך, עושה, לא מדבר. אבל אישה, אני רוצה לספר לך משהו. משהו חשוב. מאוד חשוב. מאוד, מאמי. אני רוצה שתדע, אני לא יכולה להחזיק את זה בלב. אני רוצה להוציא. מה עשית? את צריכה את ההוא שהיה מדי פעם, למה עשית לי את זה? אני לא יודעת איך זה קרה. איך זה קרה? הלכת באמצע החוב זין רדף אחרייך! איך זה קרה? אני לא יודעת איך זה קרה, אה? גם בהתחלה כשיוצאים איתכם, נכון, גברים מנסים להרשים. תראי, אני יש לי זה, ואבא שלי בבנק, ואנחנו זה, ונתקע לי פה משהו, ואנחנו זה, לא, ובסוף הוא שליח של פיצה. אצל החיות זה יותר פשוט. כשהאריה רוצה את הלוויה, אתם יודעים מה הוא עושה? הוא עובר לידה, מפיץ איזה ריח, הלוויה רודפת אחריו. איך היית הולך ברחוב, רואה אותה? זהו! יש לכם פה, הנה, יש לך תיק, תני לי רגע את התיק שלך, אני לא אפתח, אני אולי מבטיח. לא יודע, תקיים את הקטע הזה שבחורות הולכות לבד לים עם תיק ומגבת, ואז הן באות למישהו אומרות לו, סליחה, אתה יכול לשמור לי על התיק? אולי הוא הגנב! ואם כבר, תודה, ואם כבר גנבים, נכון שנכנס גנב הביתה, תמיד יהיה את הטמבל הזה שיתעורר ויגיד, מי זה? אני. 5 דקות, מרוקן, הולך, אל תדאג, תמשיך לישון, זה בסדר. יש את אלה שרואים את הגנב, עצור, גנב, הנה אני כבר עוצר לך, הנה עוד שנייה אני עוצר לך. חבר'ה, תודה רבה לכם, אני אוהב אתכם.